קרטין שיקום לפאה. יש לנו פאה, סוג שר מתנפח, אבל שר יפה, שר קסטם, שר ביטולי, לקוחה מאוד אוהבת, אבל שר מתנפח. מה אנחנו עושים? עושים שיקום שר, החלקה קלה מאוד שלא מזיקה לשיער. אז אנחנו לוקחים קרטין כזה, מורחים אותו על השיער, לא נוגעים בכובע, בערך סנטימטר מהכובע, בלי לגעת, מניחים אותו לשעה ומאפשים שיער, ואחר כך עושים עם המחליק. הנה אני שמה קצת חומר ועכשיו מתחילה לעבוד. עכשיו אחרי שמרחנו קרטין אנחנו מניחים פאה לשעה. אחרי שעה אנחנו נעשה ייבוש שיער עם הפן, ואחר כך עם מחליק שיער. תראו לפני ואחרי. עכשיו אנחנו עושים החלקת שיער ומעבירה בערך 8 פעמים. אור, זה הרבה אור, הרבה מאוד.